feleségem születésnapjára. Már táncol a tavasz az erdők alatt, már oldja a nap a téli tavat. Orbik cea milhama usipuro shel shir. Shiru shofea tikva שנכתב בעיתה של שואה במחנה כפייה, בעת שאיש לא ידע את שצופן לו הגורל. כשי ליום הולדתה של ארוסתו, בחר אסיר יהודי לכתוב לה שיר אהבה. עוד לא היה שחרור. הם עוד לא היו בטוחים אם הם יחיו או ימותו, אבל הוא בכל זאת כתב שיר כל כך אינטימי וכל כך אופטימי. לא משנה יום או יומיים, כבר פרץ אביב בבת אחת. אור בקצה המלחמה הוא סיפורם של ג'ורג' נדשי ובחירת ליבו אליזבת וייס. שניהם ילידי הונגריה. יחדיו הם שרדו את השואה בזכות חלומות ותקוות. אמי, איך היא הצילה את השיר דרך הליכה ברגל מוויינה לבודפסט, אני אפילו לא יודעת. אור בקצה המלחמה הוא סיפור תלאות של בני הזוג במסלול רצוף סכנות. ממחנה כפייה גרמני, השיבה בדרך ארוכה ורצופת תלאות אל הונגריה הסטליניסטית. עד הגשמת חלומם, היא מגיעה מלחוף מבטחים במדינת ישראל הצעירה, בה התחדשו ימיהם. מתחדשים חיינו, את רואה, את רואה, את רואה, יקרה.